נעבור לירושלים. ירושלים בששת הימים היא המפורסמת ביותר. למה היא המפורסמת ביותר? ברור, קודם כל ירושלים היא בירה. בית ירושלים היא לא רק בירה, היא קדושה. היה בבית המקדש פעמיים. נמצא בהר הבית שהוא קדוש לא רק ליהודים, אלא גם למוסלמים, וירושלים עצמה קדושה גם לנוצרים. זאת אומרת, זה בהחלט מקום שיש כלפיו תשומת לב רבה מאוד. ולצהל היו כל מיני תוכניות, אם תהיה מלחמה, איך אנחנו נתפקד בירושלים, ואיך אנחנו נכריע את המצרים, ואיך אנחנו נשתלט על ירושלים, ונכבוש את העיר העתיקה, ונגיע לכותל, ונגיע להר הבית. היו לו תוכניות. כבר מראש אני אומר, לפני שאני מפתח את הנושא, לא השתמשנו בכל התוכניות האלה. אז אם ככה, למה אתה מתכנן? אני גם לא נכנס לשאלה אם תוכניות טוב או לא טובות, אבל בכל אופן ביצענו דברים אחרים. והסיפור של ירושלים, אם דיברתי קודם על אצבע אלוהים, או אצבע הקוגניציה הטהורה, כמו שאמר אלברט איינשטיין, שהוא לא יודע אם יש אלוהים, אבל הוא בטוח שיש איזשהו כוח שמארגן את הדברים, אז אותו כוח שמארגן את הדברים פעל לא רק בחיל האוויר, הוא פעל גם בירושלים. וזה בהחלט סיפור מעניין מאוד. ואת הסיפור הזה כדאי לדעת אותו לפרטיים, ואז אנחנו נדע איך באמת נעשו הדברים, והדברים נעשו וההישגים שנעשו לא בזכות יכולתנו התכנונית, הפיקודית והמבצעית. אז קודם כל, בגדול, כשהתחלנו את ששת הימים, התוכנית, כשאני שוב, אני מבדיל בין תוכניות מגירה שמתכננים במשך עשרות שנים, לבין התוכנית של פרוץ מלחמת ששת הימים. בתוכנית של פרוץ מלחמת ששת הימים, צהל תכנן רק לתקוף את המצרים, לא להגיע על תעלת סואץ, רק לתקוף אותם עד מרכז סיני, שאפשר להגיד להשמיד מה שאפשר, ושאחרים, מי שלא השמדת, גם לא חשבנו שכל כך נצליח, שיחזרו בחזרה למצרים, ובזה נגמור את המשבר. אבל קרה מה שקרה עם המצרים, ואז בא לנו התיאבון. אבל כידוע, הייתה לקראת ששת הימים, חוסיין הצטרף למלחמה, וכמובן גם סוריה וגם מצרים, ועוד עזרו להם גם מדינות אחרות, גם בכוחות וגם בנשק, כמו לוב ואחרים, מרוקו, וכבר ביום הראשון למלחמה, התחילו חילופי אש בירושלים. כמובן שלפי הגרסה שלנו, הירדנים הם שהתחילו. מתוך ניסיוני בחקר מלחמות, וגם ניסיוני במלחמת העצמאות ובמלחמת לבנון הראשונה, אני לא בטוח שהירדנים התחילו. ואני אגיד לכם מדוע. לפחות מה שנוגע לששת הימים, לכל מפקד היה עניין לפקד על גייסות במלחמה, כי תמיד כולם האמינו שידינו תהיה לעליונה, בין היתר בגלל סיפורי מבצע קדש, שהיו גם כן אגדות, שאנחנו הכרנו את המצרים ותפקדנו יוצא מן הכלל, וכיוון שכמו שאמר נפוליון, לכל חייל יש בתיק שרביט של גנרל, אז לא רק יש לו שרביט של גנרל, ואני לא אומר כל חייל, אבל הרבה מאוד מפקדים היו רוצים להיות גנרלים, רמטכ"לים, וגם ראשי ממשלה. אם נדבר על אהוד ברק ועל מוטה גור, אז בוודאי שהם הגיעו לפיקוד הבכיר ולהיות רמטכ"לים כמקפצה לראשות הממשלה. זה מה שהם רצו. למוטה זה לא הלך, לאהוד ברק זה הלך. אבל בשביל להיות ראש ממשלה, לפחות בתקופה ההיא, אני מדבר לפני יום הכיפורים, יום הכיפורים כמעט הלקח היה שלא כדאי לך. למשל הרמטכ"ל אחרי יום הכיפורים, זה אדם שבכלל במלחמה ישב באמריקה, או הסתובב בארץ בלי תפקיד, מוטה גור. ובגלל שהוא לא היה מסובך ביום הכיפורים,
מינו אותו להיות רמטכ"ל, כי כל האחרים בעצם במידה רבה, בכירים בכל אופן, במידה רבה נכשלו ביום הכיפורים. והייתה כלפיהם ביקורת קשה מאוד. בכל אופן, כשאנחנו מדברים על לפני יום הכיפורים, אנשים היו בטוחים שנצליח, ואם נצליח, תהיה לנו תהילה, והתהילה תהיה רוח גבית, גם לעשות קריירה בצבא, וגם אחר כך להתקדם בתחום האזרחי, או בפוליטיקה, או בתחומים אחרים, במשק ובמקומות אחרים. ואז הרבה פעמים, כמו, ואנחנו נגיע לזה, מלחמת לבנון הראשונה, אנחנו בפיקוד ינוש, אלוף פיקוד צפון, עשינו פרובוקציות כדי למשוך את הפלסטינים, לשלוח קטיושות וקטיושות לקריית שמונה ולכל הגליל, כדי שבסופו של דבר יאפשרו לנו ללכת ולחסל את הפתח או את אשף, ואז לינוש תהיה תהילה ואולי יהיה רמטכ"ל. כמו שידוע זה לא עבד לו, אבל לזה אנחנו בפרטים נגיע פעם אחרת, בעתיד. אז גם פה אני לוקח בחשבון כשאני מכיר את הנפשות הפועלות, לא בטוח שאוזי נרקיס, שהיה אלוף פיקוד צפון, אלוף פיקוד מרכז, והוא זה שפיקד על אזור ירושלים, וגם אנשים שהיו בירושלים, לא בטוח שגם הם לא ירו פה, ירו שם, והירדנים ירו בחזרה, ואז הם גם נפגיזו, ונפגיעו לנו אנשים, ונפגיעו במחנה שנלר, שזה היה הבסיס של חטיבה 16 ירושלמית, נפגיעו בתים ונפגיעו מתקנים, כל זה התפתח. נכון שהיו פגיעות, אבל גם אצלם היו פגיעות. בכל מקרה התחילו חילופי אש בירושלים. טוב, חילופי אש לא ביג דיל. אבל מה קרה הלאה? בהסכם בין ירדן לבין מצרים, גנרל ריאד המצרי, הוא פיקד על הכוחות בירדן, על הכוחות בחזית המזרחית. ואז מה שקרה הוא שגנרל ריאד שלח כוחות להשתלט על ארמון הנציב. ארמון הנציב שקיים עד היום לא היה בשטח ישראל, כך שאם אתה כובש את ארמון הנציב, זה, מה זה משנה? הוא לא חדר אלינו, הוא גם לא היה בשטח ירדן. הוא היה, אם אפשר לומר, אקס-טריטוריאלי. היה לפני הקמת המדינה ארמון של הנציב העליון, ואחרי הקמת המדינה ראש משקפי האום והמשקפים הבכירים התגוררו בארמון הנציב. ואז באו ירדנים והשתלטו, בלי קרב כמובן, אנשי האום לא נלחמו, השתלטו על ארמון הנציב. ואז התחילה מידע, פייק מידע, לא מודיעין אפילו, דיווח שגוי, שהנה המצרים הולכים לתקוף אותנו וללכת לכיוון רמת רחל, וללכת לכיוון השכונות שלנו, הדרומיות, ואנחנו מוכרחים לתקוף את ארמון הנציב, ולתקוף נגיד אזור, נגיד נקרא לזה ג'בל מוקבר, עוד מעט נגיע לזה, לתקוף את ארמון הנציב, שמה יתקפו אותנו. והיו בקשות שונות, ועוד פעם ביקשו, ועוד פעם ביקשו, ואם אתם זוכרים את שבוע שעבר, זה קצת דומה למה שאריק שרון ביקש להיכנס למיצר המיתלה. זאת אומרת, משה דיין לא אישר ולא אישר ולא אישר. ומה עשה משה דיין באותו זמן, שלא היה מעוניין, כמו שאמרתי, לפתח את המלחמה מעבר לחזית המצרית? בין היתר, כמו שאמר משה דיין, מה אני צריך להסתבך עם כל העולם, עם ירושלים, עם מקום קדוש הנוצרים ולמוסלמים וכיוצא באלה. הוא גם לא רצה לקחת את רמת הגולן, כי הוא פחד שאז הסובייטים יתערבו, והסובייטים יתערבו, אז איך גם נלחם מול הסובייטים. ואז מה שקרה, שהוא פנה לראש משקפי האום אוד בול, וביקש ממנו שיודיע למלך חוסיין, שהכוחות שלו ייסוגו מארמון הנציב, ואנחנו לא נתקוף אותו, והמלך חוסיין אמר בסדר, לא בסדר, בכל אופן הכוחות לא נסוגו. ואז קרה הדבר הבא. ושוב,
כמו שאמרתי קודם, אצבע אלוהים, לא מתוכנן ולא ברור איך זה קרה. קצין האגם, אגף המטה, זה מספר 3 בחטיבה, של חטיבה 16 הירושלמית, ואז הייתה בירושלים רק חטיבה אחת, חטיבה 16, קצין האגם, שבמקרה היה ממפה שלי בצנחנים. אז עכשיו אתם מבינים מאיפה המקור. קצין האגם של חטיבת ירושלים, עמוס נאמן מקיבוץ בית השיטה, קיבוצניק, והיום שלומניק, זאת אומרת לא איזה שואף קרבות, שואף שלום, הוא נשבר לו. כל פעם מבקשים, לא מבקשים, יוסי לנגוצקי מדווח שהוא נמצא שם עם הסיירת קרוב לארמון נציב ואחרים, ואז עמוס נאמן בעיצה אחת עם ראש המטה, עם קצין האגם של הפיקוד, אריק רגב, כשאני הייתי בצנחנים היה סמגד, והוא נהרג באחד המרדפים אחרי ששת ימים, אריק רגב ועמוס נאמן בעצם אמרו, ניקח כבר תרמון נציב. אז באישור אריק רגב, עמוס נאמן הודיע לכוחות הנמצאים על יד ארמון הנציב, יש אישור. ואז אתם רואים איך מתקבלות החלטות. ואז לקחו את ארמון הנציב, כמעט בלי קרב, אבל מה, צהל מנצל הצלחה? ואז ארמון הנציב התקדמו ליישוב ג'בל מוקבר, והתחילו להתקדם לכיוון בית לחם. משה דיין נבהל, כי הוא לא רצה לקחת את בית לחם, וכמובן לא רצה לקחת את יהודה ואת השומרון, זה מובן מאליו, ואז הוא החליף את הכוחות שהיו שם, בכוחות כאילו בגדוד אחר שהוא נאמן לו, ונתן פקודה לעצור. ובעצם לכאורה, אם הצבא הזה שלנו היה צבא ממושמע וצבא מקצועי, אז לא הייתה זה, וזה היה נגמר קרבות ירושלים. אבל הקדוש ברוך הוא רצה שניקח את העיר העתיקה, שנגיע להר הבית ולכותל המערבי. ואז קרה באמת הדבר הבא. באגף המודיעין של צה"ל יושבים יודעי ערבית, ולפעמים לא כל כך יודעים, אלא רק למדו בבית ספר תיכון במגמה לערבית, והייתה שם איזושהי בחורה, שהיא הקשיבה לרדיו קהיר, וברדיו קהיר נאמר שאנחנו כבשנו את ג'בל מוקבר. טוב, זה לא בלתי נכון, ג'בל מוקבר זה ארמון הנציב, אבל אותה בחורה כנראה בטעות, אלא אם כן יש פה קונספירציה קטנה, נקרא לזה ככה, אבל חשובה, קונספירציה פנימית, לא עם כוחות, עם כוחות זרים או כוחות חול כמו במלחמת יום הכיפורים, אלא פנימית, והיא דיווחה בכל אופן שברדיו קהיר נאמר שכבשו את מנטוס קופוס. טוב, המנטוס קופוס זה לא ג'בל מוקבר, זה הר הצופים, והר הצופים זה לא בדרום ירושלים, אלא בצפון ירושלים. כשהגיעה הידיעה כבשו כמובן במרכאות, כבשו את הר הצופים, חשבו אנשי המטה הכללי, אולי באמת, והתקשרו להר הצופים. בהר הצופים היה מלך ההר, והוא, הכינוי שלו, המפקד, היה מלך ההר, שאלו אותו, תגיד, כבשו, תקפו אתכם? לא. כבשו אתכם? לא. אתה רואה כוחות שמתקדמים אליך? לא. ואז אנשי הפיקוד העליון, הגיעו למסקנה שאם הודיעו שכבשו את הר הצופים, סימן שמתכוונים לכבוש את הר הצופים. ואם מתכוונים לכבוש את הר הצופים, אז אנחנו צריכים להגן על הר הצופים. ואחרי מלחמת העצמאות כידוע, הר הצופים הייתה מובלעת, היה בהר הצופים בניינים של האוניברסיטה העברית, שהיום חזרו להר הצופים כמובן, ובניינים של בית חולים הדסה, אז לא היה בעין כרם, היה רק בהר הצופים, היום גם בהר הצופים, ואנחנו היינו שם והיינו פעם בשבועיים יוצאת שיירה
להחליף אנשים, לתחזק וכיוצא באלה. והיו בעיות שלמות, לא ניגע בהם עכשיו. אז אמרנו, יש לנו מובלעת והולכים לתקוף אותה. אם הולכים לתקוף אותה, כי עובדה שהם אמרו שהם כבשו, סימן שזה בתוכנית שלהם. ואז אנחנו נשלח, את מי שלחו? לקחו את העתודה של הפיקוד העליון, היא חטיבה 55 של הצנחנים, חטיבת מילואים בפיקוד מוטה גור, שהוקמה שנה אחת קודם ב-1966, ואפילו לא גמרה את התרגולת והאימונים, אימוני החטיבה והגדודים, אבל היו שם ותיקי הצנחנים, כולם היו בשירות חובה, חלק אפילו יותר ותיקים, המפקדים בוודאי, והיא הייתה עתודת הפיקוד העליון. אז אתה לקחת את עתודת הפיקוד העליון, ושלחת אותה לירושלים להתחבר להר הצופים. אבל אולי הירדנים יקיפו את ירושלים, ואז לקחו את עתודת פיקוד מרכז. עתודת פיקוד מרכז הייתה עתודת שריון 10 בפיקוד אורי בנרי, שהוא היה איש מלחמת העצמאות, והוא זה שפיקד על הגדוד שכבש את אבו אגלה במבצע קדש, ודיברנו עליו בשבוע שעבר, הזכרנו אותו בכל אופן, ולקחו גם את העתודה הפיקודית וגם העתודה המתכלית, למנוע כיבוש של מתחם שאף אחד לא התכוון לכבוש אותו. נו, תסכימו איתי, זה דילמה. זה דילמה לגבי המידע, לגבי תהליך קבלת ההחלטות. אבל אולי זה לא היינו משחררים את הרוב היהודי, את הר הבית ואת הכותל. אוקיי, לקחת שלוש חטיבות ושלחת, שתי חטיבות, וחטיבה אחת הייתה שם כבר, חטיבה 16, ושלחת אותם למה? להתחבר להר הצופים. אבל הר הצופים היה מלא, והיה מאוכלס, ולמעשה לא היה מקום לכוחות נוספים בהר הצופים. וכשאתה מנתח היום, וניתחו את זה גם אז, כל כוח מצרי, ירדני, שהיה תוקף את הר הצופים, לא היה לו סיכוי להצליח, כי הייתה שם כוח אש כזה שהיה בולם אותו. וברור שאם אתה בהגנה ואויב בהתקפה, הוא צריך להיות בכוח גדול מאוד. והירדנים לא התכוונו לשלוח כוח גדול מאוד. הייתה אמנם חטיבה אחת טנקים שעלתה על הכביש, והתקדמה קצת, והיא נבלמה, בעיקר הושמדה למחרת על ידי חיל האוויר, אבל גם היא, הכוחות הקדמיים שבה, לא יכלו לכבוש את הר הצופים, ואני לא חושב שזאת גם הייתה הכוונה שלהם. מה שלא יהיה, כנראה בכלל התקדמה בטעות, כי המלך חוסיין בכלל נתן פקודה ביום הראשון בכלל להעביר את כוחות השריון ממזרח לירדן. אבל הייתה חטיבה אחת שלא עברה, והיא התקדמה והשמידו אותה, או השמידו חלק ממנה. בכל מקרה, אז אנחנו מפקירים, או לוקחים, או מפקירים נקרא לזה, גם את הפיקוד העליון שאין לו עתודה, תמיד חשוב שתהיה עתודה, גם את פיקוד המרכז, שזה לא רק ירושלים, זה גם כל אזור לטרון, וזה כל הגבול עם ירדן בסך הכל, יכלו גם להתקדם לכיוון נתניה, אז את מי היית שולח? הרי בשביל זה הייתה חטיבה 10. ושלחו אותם להר הצופים. עכשיו, מוטה גור. הרי בסופו של דבר את ירושלים העתיקה, ואת המקומות הקדושים לקחו הצנחנים. אז בואו נדבר על הצנחנים. מוטה גור היה אמור עם החטיבה שלו לצנוח באל הריש, פחות או יותר בתאום עם האוגדה של טליק. אבל אחרי מה שקרה, ואחרי שהמצרים חטפו את מה שחטפו מחיל האוויר, ואחרי שחטיבה 7 התקדמה לאל הריש, התברר שלא אין טעם לצנוח שם ולא צריכים אותם, והמשימה הזאת התבטלה, כשכבר הצנחנים היו בשדה התעופה עם מצנחים, מתוך כוונה לעלות למטוסים. ואז הם חזרו פחות או יותר לחורשות שעל יד קיבוץ גבעת ברנר. כשהגיעה הידיעה שהולכים, מתכוונים, לכבוש את הר הצופים, נתנו פקודה למוטה גור לשלוח גדוד.
ואת הכוחות האחרים, הייתה איזו ידיעה שכוחות קומנדו מצריים או מצרים וירדנים תוקפים בכיוון לטרון, ואז שלחלק את החטיבה ליחידות שהם יבלמו את כוחות הקומנדו, יתמודדו איתם. מוטה גור כמובן רצה לפקד על כל החטיבה, הוא לא רצה לפצל אותה, הוא נסע למטה הכללי מגבעת ברנר והצליח להשיג אישור שישלחו את כל החטיבה שלו לירושלים. נו, אחרת איזה סיכוי שיהיה רמטכ"ל. ואז שלחו את הצנחנים לירושלים, והם התרכזו בבית הכרם, ושם אצל חלק מהם בבתים פרטיים, הם תכננו, תכף אני אגיד לכם, תכננו להגיע להר הצופים. מוטה גור בינתיים עבר במפקדת פיקוד המרכז. מפקדת פיקוד המרכז באותו יום הייתה ברמלה. ואז מוטה גור עבר ברמלה, פגש את אוזי נרקיס, ואוזי נרקיס אמר לו את הדבר הבא. תפקידך להגיע להר הצופים. אבל שים רגל אחת בשער שכם. כי מה זה הר הצופים, ואת מי זה מעניין הר הצופים? נקרא לזה, הפרס הגדול זה העיר העתיקה. ולעיר העתיקה נגיע דרך שער שכם, לכן אם יש לך שלושה גדודים, גדוד אחד שים ככה בצורה שיכול ללכת דרך שער שכם ולכבוש את העיר העתיקה. אבל מוטה גור היה יותר חכם מאוזי נרקיס, אני אומר את זה ככה באירוניה. הוא לא שם רגל אחת, הוא שם שתי רגליים. זאת אומרת, הוא לקח שני גדודים, ורק גדוד אחד, את גדוד 66 בפיקוד יוסי יופה, הוא שלח להתחבר להר הצופים. עכשיו חברים, כיוון שאנחנו מגיעים לסוף הפגישה, וקיבלתם לא מעט חומר, אז אני את השאר אעשה קצת בקיצור יותר, כי עד עכשיו קיבלתם פרטים שאני מניח שחלק מזה לא שמעתם עליהם בכלל. כשאתה רוצה להגיע להר הצופים, כידוע לכם, כדור הארץ הוא עגול. בכלל, היקום הוא עגול, בכל אופן יש בו אפשרויות גם ליצור משטחים עגולים. למה אני אומר את זה? כי אתה יכול להגיע הר הצופים מכל, מסביב, אתה יכול להגיע מדרום, מצפון, ממזרח, וביניהם לעוד נקודה ועוד נקודה, אתה יכול להגיע מהמון נקודות להגיע. אם אנחנו הולכים להר הצופים, דרך הגבעה הצרפת, דרך הגבעה הצרפתית של היום, שלא הייתה בנויה, אז הגבעה הצרפתית זה שיכון שאנחנו בנינו אחרי ששת ימים, ואתה הולך קדימה מצפון, אתה יכול להגיע להר הצופים בלי שיש לך אויב ויש לך מתחם ויש לך שום דבר, ואתה יכול להגיע די בקלות. אפשר להגיד באופן כללי שמוטה גור תכנן יחד עם אנשיו להגיע להר הצופים דרך הדרך הקשה ביותר. אמנם חז"ל אמרו דרך קשה, לא אמרו קשה, ארוכה קצרה, ודרך ארוכה, דרך קצרה ארוכה, ודרך ארוכה קצרה, זאת אומרת כי אתה יכול כאילו בדרך ארוכה, יש יותר זמן, ודרך קצרה פחות זמן, אבל יש תקלות, יש עמדות, יש מכשולים, ואכן פחות או יותר התכנון היה להגיע דרך בית ספר לשוטרים, ודרך גבעת התחמושת, כשגבעת התחמושת היה המתחם הירדני הכי חזק, אני אומר את זה בהגזמה, אולי לא בהגזמה במזרח התיכון, לא יותר חזק כמובן מהמתחמים המצרים, אולי גם הסורים, אבל מתחם חזק. למה אתה צריך להגיע דרך שם? למה אתה צריך ללכת להר הצופים דרך גבעת התחמושת? לגבעת התחמושת יקצו רק פלוגה אחת, של עובד יעקובי, חברי הטוב, והקצו לארטילריה כמובן, אבל בירושלים היו גם טנקים. וכמובן שאם אתה הולך לחיר, ואזור של חיר, טוב להתקדם גם ולהיעזר בטנקים. את הטנקים לא הפעילו, טוב, כי לא ידעו מה זה קרב משולב. אבל שהתקדמו לגבעת התחמושת, ביקשו להפסיק גם את הארטילריה. למה? כי לא האמינו הצנחנים שארטילריה מדויקת, אז מה פחדו? שאם אנחנו נסתער, אז בדרך כלל
השיטה של הקרב המשולב, שארטילריה מתקדמת לפני המסתערים. אבל מה פחדו? שארטילריה תיפול עליהם. אז כדי להבטיח, ובין כה הירדנים לא שווים שום דבר, אז התקדמו גם בלי ארטילריה. מה שקרה, שהפלוגה הירדנית שהייתה בגבעת התחמושת, עזבה את, לא בגבעת התחמושת, בית ספר לשוטרים, עזבה את בית ספר לשוטרים, והתחברה יחד עם הפלוגה שהייתה בגבעת תחמושת. זאת אומרת, בפועל מה שקורה, שפלוגה אחת שלנו, פלוגת צנחנים, מתקדמת למתחם חפור, חזק, רציני, אני מניח שחלק גדול מהאנשים המאזינים היו שם, כי זה מין אתר לאומי שהרבה מבקרים בו, אם כי ההסברים, אפשר להגיד, מיתולוגיים במידה רבה, אז טוב, אבל אנחנו נוכל לעשות סיור פעם אחרי הקורונה, ואז תקבלו את ההסבר שלי. בכל מקרה, יש פה מצב שמתקדמים פלוגה אחת בלבד, במתחם רציני, חפור, מאורגן, עם שתי פלוגות. איזה סיכוי יש להם לכבוש? ואכן, מן השלב הראשון, הם קיבלו מכה גדולה, ואז הצטרפה עוד פלוגה אחת, ובסופו של דבר היו שתי פלוגות, שהמגד, יוסי יופה, בכלל באותו זמן היה במלון אמבסדור, כשהמחת, מוט הגור, היה ברחוב יואל מספר 13, וזה הקרב היחיד, זה הקרב היחיד הרציני, היו תקריות רבות, נהרגו אנשים, אבל קרב כקרב בשחרור ירושלים היה קרב גבעת תחמושת. בקרב גבעת תחמושת זה קרב של חטיבת הצנחנים. מה היית מצפה? אם זה הקרב היחיד של הצנחנים, המחת צריך לפקד עליו. המחת עדיין היה בירושלים העברית, הוא עוד לא עבר את הגבול. המגד בכלל התקדם קדימה. אף אחד לא פיקד על שתי הפלוגות, המפקדים עם הניסיון של פעולות הגמול וכולי לא היו שם בכלל. נו, ברור שלמפקדים היה אינטרס שהנושא הזה לא ייחשף. בסופו של דבר, כמו שדיברתי באחת הפגישות הקודמות על מהפכת המאה ואחד והצנחנים, אז מבחינת טקטית של הקרב הממ"מים והממקפים והחיילים, תפקדו באופן יוצא מן הכלל, ואכן כבשנו את גבעת תחמושת ונהרגו רוב הירדנים שם, אבל גם נהרגו רבים מכוחותינו, וזה המחיר כבד מאוד. בסופו של דבר, חוץ מגבעת התחמושת, וחוץ מאשר חטיבה 10, היו לה גם כל מיני תקלות בדרך שהיא הלכה מהקסטל, ועשתה איגוף, מגוף צפוני לכיוון ירושלים, והיו לה כל מיני תקלות, בעיקר מוקשים ונסיעה בהרים, שזה קשה מאוד לטנקים, ובכל זאת הירדנים גם ירו פה ושם, גם הרגו פה ושם, אבל בסך הכל זה היה, אם אפשר להגיד, לא קרבות גדולים ממש. אנחנו הצלחנו, אפשר לומר, כבר ביום, בסוף היום השני, אפשר להגיד, לנטרל את הירדנים, לסלק אותם, ואז שאר הדברים הם כניסה לירושלים למחרת, ביום השלישי, לעיר העתיקה. הכניסה לעיר העתיקה הייתה ללא קרב, פה ושם היו איזה צלפים. יש כמובן, החטיבה 16 הירושלמית נכנסה משער האשפות, חטיבת הצנחנים נכנסה משער הראיות. כמובן שהצנחנים קיבלו את התהילה, חטיבה 16 לא קיבלה את התהילה, אבל בסדר. ככה זה בחיים, לא כולם מקבלים את התהילה, אפילו אלה שמגיע להם, זה גם לא מתחלק בשווה, שום דבר לא מתחלק בשווה, אז גם התהילה לא מתחלקת בשווה, ובסופו של דבר, בצורה כזאת, שחררנו את ירושלים. אבל אני רוצה לסיים ולומר כך. מלחמת ששת הימים הייתה ניצחון גדול. אנחנו, הקיפו אותנו שלושה צבאות, פלוס נגיד יחידות או עזרה מעוד כל מיני צבאות אחרים, בכוחות גדולים מאוד, בנשק לא פחות יעיל משלנו, ואנחנו הכרענו אותם
בקלות. אבל הקלות הזאת לא הייתה בזכות התפקוד היעיל של צה"ל. זה היה בזכות, כמו שהראיתי לכם, חיל האוויר, וחיל האוויר בזכות הלמד א', זאת אומרת הלוחמה האלקטרונית, והלוחמה האלקטרונית בזכות יוסקה נאור. אבל כמו שנאמר בחז"ל, הקדוש ברוך הוא לא מנהל את העולם בניסים. והסומך על הנס, זכויותיו נפגעות. אני חושב שזה ציטטה מדויקת, ואם לא מדויקת, כמעט מדויקת. עכשיו, אסור לך לסמוך על הנס. עכשיו, הנס קורה. באמת קורה שאדם, להבדיל, יכול להרוויח את הפרס הגדול במפעל הפיס, לא רק שלנו, אלא גם של ארצות הברית, זאת אומרת, לא רק 50 מיליון שקל, אלא 500 מיליון דולר. זה קורה, עובדה שיש כאלה שמרוויחים. אבל אותם אנשים שחושבים שמי יודע מה, והם חכמים, והם יודעים לנהל עסקים, ועובדה שהם הרוויחו, והם מתחילים לנהל את העסקים, ועסקים גדולים, הם בסופו של דבר מפסידים את כל הכסף, ורבים מהם, כמו שמראים המחקרים, עוד נעשים בסוף עניים מרודים. זאת אומרת, אתה לא יכול לסמוך על הנס. זה קורה, אתה צריך, אם אתה אדם מאמין, או דתי, או גם וגם, אתה צריך להודות לקדוש ברוך הוא, אבל להמשיך בדרכך, כמובן, לשפר אותה. מה שקרה אחרי מלחמת ששת הימים, שאנחנו שמחנו על הנס. אבל אמרנו שזה לא היה נס, שעשינו את זה בכוחנו, ולא תחקרנו את מלחמת ששת הימים. מלחמת ששת הימים צה"ל לא תחקר עד היום. אין שום צה"ל, אז תחקר, אפשר להגיד, אני יודע מה, יש תחקירים, גם כן לא מספקים של יום הכיפורים, אין תחקירים רציניים של מלחמת ששת הימים, בכל אופן שאני יודע, ואני יודע יותר מרוב האנשים בתחום הזה, מהסיבה הפשוטה שאני עוסק בזה עשרות שנים. אני קראתי את התחקירים על מלחמת ששת הימים, שעשה קצין היסטוריה ראשית באותו זמן, אחד בשם איילון לנץ', שהיה גם פרסם ספרים על חטיבת גבעתי במלחמת העצמאות. את התחקירים שהוא עשה, ובעיקר הביא שם מסמכים שונים, מסמך פה, מסמך אחר, יצא לי לקרוא. כך קראתי את התחקירים שלו. איך קראתי? נו טוב, אני הייתי היסטוריון של הצנחנים, ואחר כך של חיל האוויר, אז הגעתי לזה. אבל מה קרה? גנזו אותם, גנזו אותם. ואפילו לנץ' בעצמו סיפר שהיה לו העתק אחד שלקחו ולא החזירו לו. הייתי פעם בהרצאה, שנתתי הרצאה במכללה לביטחון לאומי, והוא היה היסטוריון או איש היסטוריה של המכללה, אז הוא סיפר את זה, הוא סיפר שאני חקרתי ואחר כך גנזו את כל הדברים. זה פחות או יותר נותן לכם אינדיקציה איך התייחסו למלחמת ששת הימים. וצריך לומר מה שאני אומר תמיד, שהערך העיקרי של המלחמה לעתיד זה הפקת הלקחים של אותה מלחמה לקראת המלחמה הבאה. אם תפיק לקחים, אולי תוכל להרתיע את האויב, ואז לא תהיה מלחמה, אז יהיה שלום. כמובן ששלום אף פעם לא קיים באופן מלא, אבל תהיה, נקרא לזה תקופה של שקט, לא יודע, לא דווקא הפסקת אש, אבל גם מדינות שביניהם יחסים טובים, בשלב מסוים זה מתהפך ונעשות מלחמות. בכל מקרה, אם אתה לא מפיק לקחים ואתה לא מתקן את השגיאות, האויב, אתה לא יכול לפגוע, האויב לא תרתיע את האויב, ואז אתה תשלם מחיר כבד. וזה פחות או יותר הלקח העיקרי, לפי דעתי, הלקח ההיסטורי והלקח האינטלקטואלי של מלחמת ששת הימים. האם יש למישהו שאלה? יש לי שאלה, דוקטור מינשטיין. אני שומע. במלחמת ששת הימים, אתה מספר לנו שרבין התמוטט. במלחמת יום כיפור סיפרת לנו שדיין נכנס להיסטריה, ובהזדמנות שמעתי אותך אומר שגולדה מאיר אפילו שקלה התאבדות. במלחמת שלום כן. הגליל, כשהיא כבר התגלגלה, בגין למעשה נשבר. האם אתה לא רואה איזושהי תסמונת של
מולך נפשי, או של איזשהו מבנה אישיות לקוי של המנהיגים האלה, והאם יש דרך למנוע את התסמונת הזאת, אם באמת יש תסמונת כזאת? שמע, אדם, אתה פה שואל אותי שאלה שהיא מרכז המחקרים שלי. ולא רק מרכז המחקרים, אלא אני גם פיתחתי, ניסחתי, פרסמתי גם תשובה מה לעשות. אז קודם כל, יש פה שתי שאלות, ועל זה אני אתן תשובה קצרה יחסית. דבר אחד, למה זה? והסיבה היא שעליה דיברתי בפגישה הראשונה בקורס זה, בפגישת המבוא, וגם בפגישה על מלחמת העצמאות, שהשמאל הישראלי בראשות בן גוריון הוא זה שבנה, נקרא לזה, את היישוב, הוא בנה את, נגיד, את היישובים, הוא בנה את הקיבוצים, הוא ניהל את העניינים והגיע למלחמת העצמאות עם מדינה בתוך מדינה, אבל עם תפיסה, אני לא אומר את זה במובן שלילי או במובן חיובי, עם תפיסה, נקרא לזה שמאלנית, שאנחנו יכולים להקים מדינה בלי שתהיינה מלחמות. יכולים להגיע להבנה עם הערבים, והם יסכימו שנבנה מדינה, ולא תהיינה מלחמות איתם. האנשים האלה, אנשי העלייה השנייה, שהבולט שבהם הוא בן גוריון, כמובן ברל כצנלסון, יצחק טבנקין ואחרים, הם יצרו את התשתית התרבותית שקיימת עד היום במדינת ישראל. וכבר אמרתי באחת הפגישות הקודמות, שתופעת הפגנות בלפור והדגלים השחורים, אי אפשר להבין בלי אותה תשתית. בלי אותה תשתית שהיא קשורה להרבה מאוד דברים שקיימת, שאיך צריך לנהל את המדינה, איך צריך להתנהג וכיוצא באלה. נגיד, אנחנו יכולים את השירים, אבל להתנהג כפוריטנים, ואם אתה נהנתן, אתה לא יכול להיות ראש ממשלה. למשל, בארצות הברית אין בעיה, יכול להיות נשיא נהנתן, אין שום בעיה, להפך, גם אנחנו היינו רוצים. בישראל, אתה חייב לחיות כמו בגין, או כמו גולדה מאיר, ואתה לא יכול להיות נהנתן כמו, נגיד, נתניהו. אפשר לחשוב שאהוד ברק לא נהנתן, אבל פחות או יותר אתה משלב את הדברים, כל הדברים האלה, התשתית הזאת, שהראשי המדינה צריכים להתנהג בצורה מסוימת, היא חלק ממה שאנחנו קיבלנו מעלייה השנייה, שהבולט בהם היה נשיא המדינה השני יצחק בן צבי, שגר בצריף ולא היה מוכן לקבל העלאה בשכרו. זה באשר לדברים האקטואליים היום. באשר למה שאמרת, אדם, התפיסה הזאת של השלומניקיות היא תפיסה שובכן אלה שעומדים בראש המדינה, אין להם תרבות צבאית, אין להם חשיבה צבאית, אין להם חשיבה של תפקוד בתנאי לחץ קשים, ואין תנאים יותר קשים, אפילו יותר מהקורונה, מאשר מלחמה, וכשמגיעה מלחמה, אז אין להם את העוצמה הזאת. זה עניין אחד. עניין שני זה עניין ההפתעה. כשאנשים לא מכירים את הנושא, ואני מדבר בעיקר על הדרג האזרחי בממשלה, כשפתאום מגיע משהו קשה, הם מופתעים, כמו הקורונה, בוודאי. אבל המלחמות, הם מופתעים. ומה שחשוב הוא, שאנשים שעומדים בראש המדינה, ובמקומות קריטיים של המדינה, תהיה להם חשיבה, נקרא לזה ביטחונית, אני לא אומר צבאית, אבל חשיבה ביטחונית. וחשיבה ביטחונית זה לא רק לקרוא את ידיעות אחרונות, או את מעריב, או את הארץ, ולדעת שיש צבא או יש מחבלים. צריך להיכנס יותר לעומק, כמו שנאמר אלוהים, פתגם צרפתי, אלוהים נמצא בפרטים הקטנים. צריך לדעת את הפרטים הקטנים, צריך לדעת את השילוב ביניהם, צריך לדעת לראות את התמונה הכוללת שבהם. עד היום, כשאנחנו לוקחים את כל ראשי הממשלות ושרי הביטחון של מדינת ישראל, כולל דיין שהיה בשעתו רמטכ"ל, כשהוא היה שר ביטחון ביום הכיפורים, התברר שהוא את הנושא הזה לא מבין ולא מכיר. כי למשל ביום הכיפורים, לא היה רגע שהיה סיכוי או אפשרות למצרים או לסורים
להרוס את המדינה. לא הייתה להם אפשרות, גם התוכנית שלהם לא הייתה כזאת. כל התוכנית שלהם הייתה לקחת 10 קילומטר מהשטח ששלטה מדינת ישראל. זה שדיין נכנס להיסטריה, זה משום שהוא הופתע מאוד, ולא היו לו תשובות. ברגע שאתה מאוד מופתע, הרבה פעמים אתה נשבר. וצריך שאנשים לא יופתעו. מי לא מופתע? מי שמכיר טוב את הנושא. עוד שאלות? אופירה, יש לך מה לשאול? יש לי הערה בנושא. לא, כן, כן. נו, ריבלין, אתה רוצה לשאול? לא לשאול, אני חושב שזה בעיה עקרונית של המדינה הזאת, שאף אחד לא מבקר מישהו. רוצים לבקר את השופטים, אי אפשר. רוצים לבקר את הרבנים של הרב, די שאי אפשר. כל אחד שומר את כל הסודות שלו לעצמו, וככה זה נראה. כן. לכן צריך שאלה שיעמדו בראש המדינה יקבלו הכשרה כזאת שיוכלו גם לפתח ביקורת, גם לנהל את העניינים, גם ללכד את האומה. כל צריך שתהיה הכשרה, אנשים צריכים לקבל הכשרה, לא רק דווקא כמו שהיום מקבלים כולם במשפטים, וכולם נעשים עורכי דין ושופטים, ואחרים נעשים מומחים למחשבים, שזה טוב מאוד שיש מומחים למחשבים, אבל צריך גם אנשים שידעו איך לנהל את המדינה. ותראה, אני כמובן יכול להביא דוגמה מהמקורות שלנו. ניקח למשל רק לסיום את הדוגמה הבולטת ביותר, משה רבינו. משה רבינו, כידוע לכם, נולד ליהודים עבדים, אבל כיוון שהוא נועד לנהל את יציאת מצרים ולהקים את העם הזה לכבוש את ארץ כנען, כך יצא, הקדוש ברוך הוא גרם לזה, שהוא יגדל בבית פרעו. עכשיו, בית פרעו, מה זה בית פרעו? בית פרעו זה המקום שבו לומדים איך לנהל אימפריה, והוא למד איך לנהל אימפריה. עכשיו, אני לא נכנס עכשיו לכל האגדות, או לכל נגיד שהוא גם היה בתימן, והוא היה גם בשווה, והוא היה שר ביטחון, והיה פה והיה שם. זה אוקיי, זה או שזה סיפורים, או שזה לא, אבל זה ישנו אצל חז"ל. אבל יש בתורה עצמה, מסופר, שלקחו אותו, הביאו אותו לבית פרעו, הוא גדל בבית פרעו, זאת אומרת, הוא לא גדל לבית יהודי. אז אני רוצה להסב ריבלין את תשומת לבך, שמשה רבינו, בגיל צעיר, לא אכל אוכל כשר. לא אכל אוכל כשר, אבל פיקוח נפש דוחה כשר, אם מותר לומר, כמו שדוחה שבת. זאת אומרת, משה רבינו עבר את ההכשרה הזאת, ואז הוא יכול היה ללכד את העם, לנהל אותו, להקים צבא במשך 40 שנה, ולתת ליהושע בן נון צבא שיכול היה להתנחל. אני חושב, בלי להתייחס לשאלה אם זה היה בדיוק כך או היה אחרת, אבל זה, אם אפשר לומר, צריך להיות מודל. התפקוד שתפקד משה רבינו, איך לנהל את העניינים, צריך להיות מודל, איך צריך להכשיר אנשים שמנהלים מערכת. היום, כמו שאנחנו רואים גם בארצות הברית, וגם במדינות אחרות, המערכות במידה רבה מתפוררות. למה מתפוררות? כי הן מורכבות מאוד, הרבה יותר מורכבות מימי יציאת מצרים, קשה מאוד לנהל אותם, תקחו היום את ישראל. בכלל היא מתנהלת, אפשר לנהל פה משהו. מחליטים לא להיפגש אחד עם השני, אבל מותר להפגין. למה מותר להפגין? מה זה מותר להפגין? זה מותר להדביק. אסור הרי להיפגש אחד עם השני במקרה, ולהפגין אלפי אנשים יחד מותר. כי אין פה, לא יודעים לארגן את הדברים, לא יודעים לנהל אותם, לא יודעים לפקח עליהם, לא יודעים לשלוט בהם. ובשביל זה צריך לקבל הכשרה, וגם משה רבינו, שלפי כל הנתונים הקדוש ברוך הוא כיוון אותו, זאת אומרת, אפשר להגיד שהיה גאון, למרות שהיה גאון, היה צריך לעבור הכשרה, וזה מה שצריך לעבור אנשים שהם עומדים בראש מדינה. תודה רבה לכם, ניפגש בשבוע הבא.